qu'on attend? Félicité. Ah, c'est ça. Ah, d'accord. אתה רוצה לעבור, אין בעיה, אין בעיה, תעשה לך מקום. Она очень профессиональная, да? מה אתה אומר? לא לצלם? אני לא מצלם אותך. מצלם אותך, אני מצלם את האירוע, לא אותך. מה אני אעשה עם התמונה שלך? לא משנה מה, אתה לא חייב לדעת. אתה לא חייב לדעת מי אתה ומה אתה. מה אתה חוקר? שלום בנות. תגיד לי בבקשה, השר היה זה מכאן? תודה רבה. Dudi, give me some of those colors. Yeah.
סליחה, מה השעה, אדון? 10:25. תודה. בתיאבון. אתם בהפסקה? זהו? כן. בסדר, נבוא עוד רבע שעה. זה וידאו, זה וידאו. במקומות בדרך כלל שאף אחד לא מכיר מוכר. אתה יושב לידי אחי, עושים צחוק עם כל השם. Thank you.
איפה יש במה פה? קדימה, תמשיך כמו שאתה, 150 מטר. זה וידאו, גברת, זה וידאו, גברת. זה וידאו, גברת, זה לא הולך לאף מקום, זה אליי. מה יש בפנים כאן? זה זקה. זה לא מצלם? אבל קנינו כבר. זה וידאו. פריצה חמה. כמה זה, גברת? פריצה חמה. כמה זה? בתיאבון. מה זה כאן עם הזאתי? תודה רבה. כל בסדר. היית בא בבוקר. טוב, מה לעשות? באנו מחיפה. הכל מלא. הגענו בערב. זה וידאו, וידאו. וידאו. וידאו, מה וידאו? אופה, אבל תלך לאפות. אוקיי, אז פחות כמה דקות, אחי. יש זה וידאו. לא רואים את זה.
מי אתה? עצמאי, מה? צלם אותנו. מה אתה מצלם? זה וידאו. למה? לעצמי, פרטי. למה ככה? למה? למה? למה הצד הפחות יפה? למה? כן. כל טוב. תגיד לי בבקשה, שריה זה ישר? לא, שריה זה פה. איפה? שמאלה? שמאלה, מול ה... שמאלה וללכת, תודה. ללכת 200. תודה, תודה. זה וידאו, לאף מקום, זה אליי. כל טוב, תהנו.